אהלן, אני שי, אני אתנחה קומית. זה בערך הנושא, מה שגיא אמר, אבל לא בדיוק. אז כמובן שיש עוד בעל קולנוע בלי לראות איזה משהו. אסף, עוד טיפ. למה? מישהו רוצה לענות? יש איזה... זה מצחיק? אבל זה לא נראה שפה הולכת להתפתח איזה דמות מרתקת שתלמד אתכם איזה משהו שלא ידעתם על החיים שלכם אף פעם, או איזשהו נושא או תמה מסוימת שהולכת לגרום אתכם לחשוב מחדש על כל האהבות שלכם וכל המאוויים שלכם וכל הרצונות שלכם בעולם. אז למה יש כל כך הרבה סרטי ג'יימס בונד? זה כיף, זה ללא ספק, אבל אני רוצה לדבר שנייה על משהו. ליהנות היום מג'יימס בונד בצורה כזאת ולנתח אותו ולבדוק את כל ה... יש המון תיאוריות פמיניסטיות על ג'יימס בונד והמון תיאוריות פמיניסטיות באותה מידה, ויש המון תיאוריות אקדמיות על ג'יימס בונד, אני יכול להעיד, וזה לא היה כל כך נפוץ. בטח לא כשהסרט הזה יצא, הסרט שאנחנו ראינו זה מונרייקר, הוא יצא ב-79, ואז ב-79 כל מי שהלך לסרטי ג'יימס בונד לא הלך לראות אומנות, הוא הלך לראות מה שאנחנו מכנים היום טראש, שזה מונח מאוד בעייתי לסרטים. ובאותה שנה שהסרט הזה יוצא, מעבר לזה שהוא נכשל לחלוטין בביקורות, לא בקופות, באותה שנה מתראיין ל-Silent and Sound, שזה מגזין קולנוע מאוד מאוד נחשב, מתראיין פרנסואז טריופו, מישהו מכיר, שהוא נחשב לבמאי מאוד גדול ומבקר מאוד חשוב. הוא מתראיין לעיתון, ועיתון סנוב, אותו סנובי של קולנוע, כמו שהוא שואל אותו שאלה, איך אתה מתמודד עם העובדה שהקולנוע, אומנות הקולנוע מדרדרת כל כך. מדברים על 79. וטריפו מצביע על הרגע שמבחינתו קולנוע מת, והוא מציין את בונד. וזה מה שיש לו להגיד. הוא מדבר על בונד, ויש לי פה את הציטוט, שעד הרגע, עד בונד, זה היה הרגע שבו הקהל הפסיק ללכת לראות סרטים בשביל הסיפור, אלא רק בגלל האפקטים. עד אז תפקיד הקולנוע היה לספר סיפור בתקווה שהקהל יאמין לו. בבונד, בפעם הראשונה, קהל המוני חווה במו עיניו את התפוררות אומנות הקולנוע, סוג של קולנוע שאינו שייך לא לחיים ולא למסורות רומנטיות, אלא רק להשוואה שלו לסרטים אחרים. 79. באותה שנה
מתפרסם מאמר חריף בגנות המצב של הקולנוע בניו יורקר. פאולין קל, שמבקרת גם כן, שנחשבת מאוד חשובה, כותבת את הדבר הבא. כשאני רואה את התורים בקופות, אני חושבת שהקולנוע כבר לא מושך אליו קהל, אלא יורש אותו. אנחנו מדברים שוב על לפני 30 שנה. אז אני החלטתי לדבר ב-11 דקות, שנייה, 11 דקות בשנייה, על למה אנחנו כל פעם קוברים את הקולנוע, ולמה יש מבחינתנו סרטים טובים וסרטים רעים. והטענות שמשמיע טריפור מאוד מאוד דומות לטענות שאני שומע היום. היום אנחנו מאוד מאוד נהנים לרדת על הקולנוע ועל המצב של הקולנוע. אנחנו הרבה פעמים מדברים על כך שאין יותר רעיונות חדשים בהוליווד ועושים המון רימייקים ודברים כאלה. אז אני רוצה לתקוף כמה מהטענות האלה, ואין לי הרבה זמן. אז כן, יש פה מישהו שחושב ש... יש פה מישהו שלא ראה סרט הרבה זמן כי הוא כבר לא אוהב קולנוע? אוקיי, בטח. אז הנה כמה מהטענות. קודם כל, הרעיון שמפיקים רק רוצים לעשות כסף ולכן קולנוע זה לא אומנות. זה רעיון שאני שומע המון. גם מול רייטר, אגב, נעשה ב-79 כתגובה לסרט הכי מושמץ בהיסטוריה. מישהו יודע מה הסרט הכי מושמץ בהיסטוריה? הסרט שזה... סטאר וורס המקורי לסרט המושמץ בהיסטוריה. סטאר וורס המקורי נחשב לסרט שהרס את הקולנוע כי הוא הביא את תרבות הבלוקבאסטרים. כשהוא יצא ב-77, הקהל נהר אליו, הביקורות לא סבלו אותו. לא סבלו את סטאר וורס. יש ביקורות איומות, אני יכול להקריא, אבל אין לי הרבה זמן. יש ציטוטים נהדרים על למה הסרט הזה הוא קשקוש מוחלט, אבל היום אנחנו מקשיבים אותו בקלאסיקה. סטאר וורס המקורי נחשב לסרט שהביא לרובוטריקים 3. תעשו את הקשר. הסרט היה הפעם הראשונה שבה המפיקים ההוליוודיים הבינו שאפשר להביא המונים לקולנוע בבת אחת ולפתוח בבלוקבאסטרים ולמכור מספרים. זו הייתה הפעם הראשונה שהמפיקים מכרו את הסרט ועשה את הקופה הזאת וזאת בסוף שבוע הראשון שלו. זו הייתה הפעם הראשונה ובגלל זה הוא הביא את תרבות הבלוקבאסטרים. מונרייקר נוצר כתגובה לסטאר וורס כשהמפיק האגדי של ג'יימס ברוקלי הבין שמה שהולך היום זה חלל. בהמשך הסרט, שנהיה עוד יותר מגוחך, בונד נוסע לחלל. הוא נוסע לחלל בשביל למנוע את מזימתו של ארכי נבל מטורף שרוצה להשמיד את כתור הארץ, לבנות את העולם מחדש ולשלוט בו כסוג של אלוהים. אני לא צוחק, בסרט קיים, אתם יכולים לראות אותו. אז זו טענה אחת, שכבר ב-79, זו לא טענה חדשה, היא מוצגת כלפי הקולנוע. גם רימייקים, זו טענה שמוצגת כבר ב-79. גם עדיין טריפורנה, שואלים אותו האם הוא חושב שהעובדה שיש כל כך הרבה רימייק בהוליווד היא סימן להתפוררות. והוא עונה שלא, מכיוון שאין, במילא אין הרבה אפשרויות דרמטיות בעולם. יש טענה הוליוודית שאומרת שכל הסרטים עוסקים בשלושה נושאים ושלושה נושאים בלבד. סקס, מוות וכסף. עכשיו תעשו את החישוב לראות כאילו בראש שלכם עם כל הסרטים האלה עובדים. אז יש סיבה למה כל פעם אנשים מנסים לקרוא את אמנות הקולנוע. ואני ניסיתי להעלות שתי סיבות במיוחד שמתאימות לזמנים שלנו. קודם כל, העובדה שנוצרים המון סרטים, והעובדה הזאת שבהוליווד נוצרים כ-500 סרטים בשנה, גורמת לכך, והעובדה כמובן שאנחנו חיים היום בעולם הדיגיטלי ורואים הרבה יותר, אנחנו רואים הרבה הרבה יותר סרטים גרועים, ולכן חושבים שיש הרבה יותר סרטים גרועים. יש לי עדויות של סרטים משנות ה-30 שהלבישו כלבים וחתולים בבגדים, נתנו להם לרקד ונתנו להם לדבר והקהל התחרפן מזה, שנות ה-30.
המצב שלנו, הסרט הזה לעומת הרובוטריקים שלו, הרובוטריקים שלו שזה הצלת אמנות לראות הסרט הזה, אז המצב שלנו בסדר. והסיבה השנייה שאני רוצה לדבר עליה, שאנשים אוהבים לתגור את אמנות הקולנוע, היא עובדה שאנחנו, כולנו נהיינו מבקרים. וזה משהו שמאוד, זה משהו שמאוד נפוץ היום. אנחנו כולנו נהיינו מבקרי מוזיקה, אנחנו כולנו נהיינו מבקרי אוכל, אנחנו כולנו נהיינו רופאים. בעידן האינטרנט, עוד שאני כל הזמן שולחת לי עוד ועוד הרצאות מפי אנשים על התפקיד החשוב של הבנה במערכת העיכול. אנחנו כולנו נהיינו מומחים קטנים בלי באמת להבין את ההשלכות. ויש השלכה ללבקר קולנוע, לדעתי. לדעתי האישית יש השלכה להיות מבקר קולנוע ויש עניינים מוסריים שצריך לדבר עליהם. והעניינים המוסריים האלה הם בעצם העובדה ש... רובנו אוהבים לקטול קולנוע. מבקרים נחשבים למבקרים טובים אם הם יודעים לקטול סרט. זה נורא קל לכתוב ביקורת רעה, וזה נורא כיף לקרוא ביקורת רעה. יש לי כאן כמה דוגמאות של ביקורת רעות שגם כן נאלץ לפספס, לדלג עליהן, אבל... אפשר לקטע. אבל העניין הזה של לכתוב ביקורות רעות, הוא קצת לא מוסרי. הרעיון של ההרצאה הזה עלה אחרי שאני וכמה חברים מבקרי קולנוע ניסינו להקים, אנחנו בינתיים ניסינו להקים מגזין חדש, והרעיון היה לבנות את השפה של ביקורות הקולנוע מחדש, ולראות איך אנחנו בעצם מתייחסים לקולנוע טוב ולקולנוע רע. והרעיון היה, וזה רעיון, זה למשל משהו שאמר פבלו טימי, שמכיר מבקר קולנוע ישראלי, שהוא טוען שסרטים הם... כל הסרטים מנסים לתקשר עם קהל, לכן כל סרט משדר על תדר מסוים. הרעיון של המבקר זה לגרום לכך שהתדר יגיע גם לקהל, לקלוט אותו. וזה גם חלק ממה שאנחנו צריכים לחשוב עליו כשאנחנו רואים סרט. ולמה אנחנו אוהבים סרטים טובים ולמה אנחנו אוהבים סרטים רעים? למה סרטים רעים מדברים עלינו כל כך? למה הם מוציאים מאיתנו את הפנטזיות שלנו, והם גורמים לנו לחשוב על הסטיות שלנו, והם גורמים לנו לחשוב על המאוויים הכי כמוסים שלנו. וזה משהו שאנחנו היום, בעולם שבו כולנו הפכנו לבקר קולנוע, אנחנו לא חושבים עליו כל כך, אנחנו מעדיפים לרדת על הסרט. והייתי מעדיף, אם תחשבו פעם הבאה שאתם רואים סרט, עדיף לחשוב על מה הוא אומר לכם ועל איזה תדר הוא משדר. ולמה אפשר ליהנות באמת בסופו של דבר גם מהסרט הכי גרוע. אז זהו, תודה רבה.